מהממת, חזקה, אמיצה. היא חזקה. יש לה מלא כוחות. מה, היא מורה שנה ראשונה? היא עושה את זה פשוט מקצועי, ממש טוב. יש לי בן אדם עם ראש גדול. מאוד מאוד שואפת להצליח. היא מקשיבה לי. והיא מחבקת אותי, אבל לא פיזית. היא מקסימה, נסיכה קסומה, יפהפייה, קצת קישופית. היא אוהבת להיכנס לכיתה. היא מצחיקה את הילדים, יש לה קשר מעולה איתם. אני בעלת לב טוב, חמה, הילדים אוהבים אותה. יש פה איזושהי שלווה. שלא מזיזה אותה לא ימין ולא שמאל. שלווה פנימית בסוף. שלי זה מאוד חסר. היא מצחיקה, נדיבה, חמודה. והיא חמודה ומצחיקה ואכפתית. חברה טובה יודעת ו... לעזור ברגעים הקשים, לתמוך ולהגיד את הדבר הנכון ברגע הנכון. היא לא מתעצבנת בכלל, היא מאוד רגועה, היא שולטת במצב, אסרטיבי, יודעת מה נעשה בכל רגע. היא מאוד מאוד אכפתית, ואכפת לה ליצור קשר אישי עם כל הנציגים. אגישה, אופטימית. היא לב, היא פשוט לב, זהו, זאת ההגדרה. היא אוהבת את התנמלים שלה, היא משקיעה בהם מחשבה, היא משקיעה בהם זמן, היא משקיעה בהם רעיונות, היא משקיעה בהם בהפתעות. היא פשוט לב, היא אוהבת את המקצוע, את התלמידים, את העשייה. זהו, היא לב היא יצירתית מאוד, ובטח כל התלמידים שלה כל כך מבסוטים, כי כל היום הם מקבלים מחמאות וחום ואהבה. ומעוררת השראה. והיא לוקחת הכל בקלות, הכל זורם לה כזה, תמיד יודעת להגיד את הדברים הנכונים, הכל כזה עובר לידה. היא ממש ממש יצירתית. והיא מסודרת, היא מאורגנת, היא מוקפדת, היא יודעת בדיוק בדיוק מה צריך לעשות ומתי, ושום דבר לא יכול להיות. היא מכילה, היא תמיד שם בשבילי, כיף לי, תצחוקים, כל הדברים שצריך לחבר. היא אוהבת מלאה באהבה, היא לב אחד גדול. היא נחושה וחרוצה ומאמינה בעצמה ומלאת אנרגיות ולא מתייאשת. ולהגיד לה שלא תישבר, כי אין הרבה אנשים כמוה. והלוואי עליי מורה כמוה.